אנחנו ממשיכים בקומבינטוריקה, והיום נדבר על חישובי הסתברויות במרחב מדגם סימטרי. אנחנו עד עכשיו בקומבינטוריקה דיברנו על כללי ספירה, למדנו לספור, ולא דיברנו בכלל על הסתברויות בהקשר הזה. אז בואו נכניס גם את הנושא של הסתברות לתוך הקומבינטוריקה. אוקיי, מה אנחנו הולכים לעשות? לחזור לדוגמה של הכובעים והנעליים. יש לנו 2 נעליים, 3 כובעים. מה אנחנו רוצים לעשות איתם היום? נסדר את הכובעים והנעליים בארון. אוקיי, בארון יש רק מדף אחד, ולכן אנחנו נסדר באופן אקראי בשורה את 5 העצמים שלנו, 3 הכובעים ו2 הנעליים. אוקיי, סידור אקראי, מה זה אומר? שמספר האפשרויות שלנו לסידור הוא 5 עצרת, כי זה מספר האפשרויות לסדר 5 עצמים שונים בשורה. זה בעצם מה שקראנו לו מספר התמורות של 5 עצמים. אוקיי, עכשיו נעבור לשאלה בהסתברות. מה ההסתברות שהכובעים צמודים זה לזה? איך עונים על שאלה כזאת? אז בואו נברר לעצמנו מה התהליך שאנחנו צריכים לעבוד כדי לפתור שאלה בהסתברות מהסוג הזה. הדבר הראשון שנשאל את עצמנו זה מהו הניסוי המקרי. הניסוי המקרי בסיפור הזה זה לסדר 5 עצמים בשורה. האם מרחב המדגם סימטרי? זאת השאלה הבאה. האם מרחב המדגם סימטרי? זאת שאלה חשובה מאוד, היא קריטית, כי אם מרחב המדגם הוא סימטרי נוכל להמשיך הלאה. אם לא, אז זה לא הדרך, לא בקומבינטוריקה. אז התשובה היא כן, בסיפור שלנו הסידור אקראי, ולכן לכל 120 האפשרויות לסדר 5 עצמים בשורה, יש אותו סיכוי להיות זה שהתקבל. ולכן מרחב המדגם שלנו מכיל 120 אפשרויות, תמורות, והם כולם שוות הסתברות. אז זה מעולה בשבילנו, כי עכשיו אנחנו יכולים לשאול, אוקיי, אז מהו המאורע שאת הסתברותו אנחנו רוצים לחשב? מיהו המאורע שלנו? המאורע, נסמן אותו ב-A, הכובעים צמודים זה לזה. זה המאורע שמעניין אותנו. זאת אומרת, חלק מתוך 120 האפשרויות לסדר את 5 העצמים על המדף, בחלק מהאפשרויות האלה, הכובעים צמודים זה לזה, ובחלק לא. אז איך מחשבים את ההסתברות של המאורע המבוקש הזה? מה אנחנו צריכים להיזכר? אנחנו צריכים להיזכר בחישובי הסתברויות במרחב מדגם סימטרי. כי אז אנחנו זוכרים שההסתברות של מאורע מורכבת ממונה ומכנה, שבשניהם אנחנו סופרים. במונה אנחנו סופרים כמה תוצאות יש במאורע המבוקש, במכנה אנחנו סופרים כמה תוצאות יש במרחב המדגם. אז אנחנו סופרים, מונה ומכנה. והעובדה שמרחב המדגם סימטרי תאפשר לנו לספור. אחרת, השבר הזה לא נכון. זאת אומרת, זה חישוב שהוא נכון רק במרחב מדגם סימטרי. אז חשוב מאוד להדגיש את זה. אוקיי, אז בואו נראה בשאלה הספציפית מה אנחנו צריכים לעשות. אז מה כבר יש לנו? את גודל מרחב המדגם, את מספר האפשרויות שלנו לסדר 5 עצמים, יש לנו, זה 120. אז את המכנה כבר יש לנו. עכשיו אנחנו צריכים לברר מה עם המונה. כמה אפשרויות יש לנו מתוך מרחב המדגם, שבהם יש לנו סידור של העצמים כך שהכובעים צמודים זה לזה. איך פותרים את הספירה הזאת, את בעיית הספירה הזאת? משתמשים בכלל המכפלה. בואו נראה. מה אנחנו רוצים לעשות? אם אנחנו רוצים שהכובעים הם צמודים זה לזה, זה כמו לסדר כמה עצמים, מצמידים את הכובעים ביחד, זה עצם אחד, ועוד 2 הנעליים. אז יש לנו 3 עצמים שאנחנו מסדרים אותם, אבל עכשיו יש לנו גם לטפל בסידורים של הכובעים בינם לבין עצמם. הסידורים של הכובעים זה גם 3 עצרת במקרה הזה. ולכן כלל המכפלה אומר, אוקיי, תכפילו. ונקבל שיש לנו 36 תוצאות אפשריות, מבין ה-120 סידורים, יש 36 סידורים שבהם הכובעים צמודים זה לזה. וזה המונה בהסתברות הזאת המבוקשת. זאת אומרת, ההסתברות של A היא 36 חלקי 120. אז מה שאתם רואים זה שיש לנו בעצם בחישוב של ההסתברות של A 2 דברים.
מצוי ורצוי. המצוי זה כמה תוצאות יש לנו בכלל בעולם הזה שאנחנו מדברים עליו, זאת אומרת במרחב המדגם שלנו, והרצוי זה כמה תוצאות יש שעונות לנו על התנאי או על המאורע, שהמאורע הזה מגדיר אותם. זאת אומרת, הרצוי הוא חלק מתוך המצוי, תמיד. והתשובה לשאלה מה ההסתברות של המאורע היא לחלק כמה תוצאות יש לנו ברצוי וכמה תוצאות יש לנו במצוי. אז מה אנחנו צריכים לעשות? לספור את הרצוי, לספור את המצוי ולחלק. בואו נראה עוד דוגמה. בדוגמה הזאת יש לנו איזשהו מידע שאומרים לנו, תשמעו, הסידור של 5 עצמים על המדף, בארון, הוא כזה שהכובעים צמודים זה לזה. אנחנו כבר יודעים שהכובעים צמודים זה לזה. עכשיו אנחנו רוצים לשאול מה ההסתברות שגם הנעליים צמודות זו לזו. אז עכשיו, מה אנחנו יודעים מבין הרצוי והמצוי? מה קל לנו לדעת? את המצוי. כי המצוי הוא מספר הסידורים שבהם הכובעים צמודים. זה העולם החדש שלנו, הוא מצומצם. אמרו לנו שהכובעים צמודים זה לזה, זה כבר לא 120 התוצאות המקוריות, זה רק 36 התוצאות שספרנו אותן קודם. ועכשיו אנחנו צריכים את הרצוי. הרצוי הוא מתוך ה-36 אפשרויות האלה, כמה מבין 36 האפשרויות האלה נותן לנו סידור שבו גם הנעליים צמודות זו לזו. אז איך מחשבים את מספר הסידורים שבהם הכובעים צמודים וגם הנעליים צמודות? אתם בטח מנחשים שזה כלל המכפלה. אז בואו נראה מה אנחנו רוצים לעשות. בואו נסדר עצמים. למה אני קוראת פה עצמים? אנחנו רוצים שגם הכובעים צמודים וגם הנעליים צמודות. אז זה כמו 2 עצמים. אז זה 2 עצרת. אבל עכשיו אנחנו צריכים לדאוג לסידורים הפנימיים. סידור הכובעים בינם לבין עצמם זה 3 עצרת. סידור הנעליים בינן לבין עצמן זה 2 עצרת. כמובן שמה שנעשה נכפיל, כי זה כלל המכפלה. שאומר, אוקיי, אז יש לנו 24 אפשרויות, מספר הסידורים, שבהם הכובעים צמודים וגם הנעליים צמודות. אז הסיכוי למה שאנחנו רוצים, זה רצוי חלקי מצוי. אנחנו רוצים את ההסתברות שגם הנעליים צמודות זו לזו, בהינתן שהכובעים צמודים זה לזה, צמצמנו את מרחב המדגם, אנחנו יודעים שיש לנו 24 תוצאות שבהם גם הכובעים וגם הנעליים צמודות זו לזו, ולכן הסיכוי הוא 24 חלקי 36, או 2/3. אז בואו נסכם, מה עשינו? חישבנו הסתברויות במרחב מדגם סימטרי. אז אני רק אדגיש שוב שחשוב, לפני שאנחנו עושים את כל החישובים האלה עם הקומבינטוריקה, לוודא שאכן מדובר במרחב מדגם סימטרי. אז תהליך העבודה שלנו היה לזהות מהו הניסוי המקרי, האם מרחב המדגם סימטרי, ומהו המאורע המבוקש. אחרי שהבנו את 3 הדברים האלה וזיהינו אותם, אנחנו צריכים לספור מצוי ורצוי. המצוי זה כמה תוצאות יש לנו במרחב המדגם, לפעמים הוא מצומצם יותר, אז מרחב המדגם מצומצם בהתאם למידע, והרצוי הוא חלק מתוך התוצאות במרחב המדגם, מתוך המצוי, אותו חלק שעונה על המאורע הזה שאנחנו רוצים לחשב את ההסתברות שלו. כן, כמובן שנכניס את כל הדבר הזה לתוך ארגז הכלים שלנו, אפשר להכניס גם קצת בגדים.